אני פה עם הלוחמים של גולני, הם באים מכל חלקי הארץ, הם לחמו כמו אריות, אם ילחמו כמו אריות. אתם מוכנים להמשך? כן! אנחנו הולכים לנצח בכל העוצמה, אתם מוכנים? כן! כל עם ישראל עומד מאחוריכם, ואנחנו ניתן את המכה הקשה לאויבים שלנו כדי שנשיג ניצחון לניצחון. מוכנים? כן! עד הניצחון! היידה! איזי? איפה? שתיים. אתם עושים עבודה פנטסטית, תחת אש, הצלתם הרבה חיים, יש עבודות, אבל הרוח שלכם היא נהדרת, ועם ישראל חב לכם חוב ענק. תודה רבה. תודה רבה.